אנחנו מתחילים בדרך כלל את הכתבות שלנו איפה אנחנו נמצאים ואיכן אנחנו נוהגים, אבל הפעם אני רוצה לקחת את זה למקום אחר לחלוטין. אני מבקש מהחבר'ה שם בעריכה, תניחו את המוזיקה הנחמדה, ולכם בבית תרימו את הווליום, כי אנחנו בתוך מכונית עם מנוע V8. עד המנתק, עד המנתק. וואו, איזה סאונד ה-LC500 של לקסוס מוציאה. ואם זה לא מספיק, אז הנה אולי עוד נגיעה. זה לא מספיק? שמעתם את זה? ככה נשמעת המכונית. מטורף לחלוטין. עכשיו אפשר להתחיל את הכתבה הזאת. בתחילה חשבנו כי מדובר בסאונד הנובע ממערכת השמק המקובל היום בלא מעט מכוניות, אך לא כך במקרה הזה. לקסוס יחד עם אנשי סאונד מקצועיים דאגו לפתחים נסתרים במערכת הפלטה, המתעלים את הסאונד המקורי והעמוק הישר לחלל המכונית, אך גם כלפי חוץ. אז אלסי, על שום מה אלסי, אם אתם שואלים את המנכ"לים בחברה, הם יגידו לכם לקשרי קופה. יכולת לקשרי קופה, גרנד טוריזמו כמובן, כזו שמאפשרת לנסוע למרחקים ארוכים בצורה נוחה ונעימה, אבל אם תשאלו את המהנדסים, הם יגידו לכם לקסוס צ'אלנג'. ועל שום מה הצ'אלנג'? הצ'אלנג' הוא בעצם לנער את השעמום מהמותג הזה. והאם הם הצליחו? פשוט תסתכלו איך המכונית הזו נראית מבחוץ. ה-LC500 היא לא עוד מכונית עבור לקסוס, היא נושאת על כתפיה את עתיד החברה הן עיצובית והן טכנולוגית. שילדת המכונית חדשה, כך גם שפת העיצוב הדרמטית, שזולגת פנימה עם חומרי דיפון ואיכות הרכבה בסטנדרט גבוה ביותר. מבחינה טכנולוגית ה-LC500 היא הראשונה לקבל תיבת הילוכים בת 10 מהירויות, שתגיע ממש בקרוב לדגמים נוספים, אך גם מערכת היברידית חדשה בשם מולטי-סטייג' שמסמלת עבור לקסוס את עתיד ההנאה ההיברידית. המכונית הזאת לא ממהרת להוריד הילוכים, להפך, במצב ספורט היא שומרת כל הזמן על הילוך נמוך, על טורינג גבוהים, והיא לא מתביישת לרגע להגיע למנתק. המצב טיפה לשונה במכונית ההיברידית V6 עם מנוע היברידי, שם לטעמי המולטיסטייג', מערכת המולטיסטייג' ההיברידית החדשה שמסמנת את העתיד של טויוטה, קצת מבולבלת, בעיקר במקומות שבהם אתה נהג דורש הרבה הרבה כוח ויותר ביצועים, שם המערכת הזאת היא קצת מזייפת. ההססנות של הטבע בגרסה ההיברידית באה לידי ביטוי בעיקר תחת עומס, אך בזמן שיוט במהירות גבוהה, העברת ההילוכים חלקה מדויקת ושקטה. יש לזכור כי מדובר בלקסוס, ומעבר לחוויית נהיגה ספורטיבית ה-LC צריכה לספק מענה בתחום השקט והנוחות. בידוד הרעשים מפתיע לטובה, כל עוד בורר מצבי הנהיגה נמצא בתחום השפוי. חלק מההצלחה בבידוד הרעשים טמון בכנפונים קטנטנים בצידי המרות, המפחיתים משמעותית את רעשי הרוח, וגם מערכת המפיקה תדר המחסל טוטלית כל רחש שיעז לחדור פנימה. מצבי הנהיגה השונים יודעים להפוך את המכונית לקשיחה למדי, הודות למתלים אדפטיביים, אך גם לכזו שלא מהססת לטפל מקרוב, בכל בור בכביש ולייצר שיוט נעים ורגוע, כראוי למכונית תיור, וכמצופה ממכונית של לקסוס. עכשיו, זה הזמן ללחוץ על הגז ולראות איך כל המערכות האלה מגיעות לכביש. תעשו אותם שומעים לבד, מבחינת ההיגוי, בהחלט מרגישים את ההיגוי האחורי של המכונית. איזה בועה, יש לי פנייה חדה שמאלה, אני לוחץ את הברקס חזק מאוד, הוא טיפה מושי, לא חד מדי לטעמי, יש מקום לשיפור, אבל עדיין בונם את המכונית בצורה טובה, אנחנו ממשיכים, אני עובד עם הפאדל שיפטינג שיש לי כאן מאחורה, לא מרחם גרם על המכונית הזאת, עם מצב ספורט פלוס, ומשהו שאני אוהב במכונית הזה. ההורדת הילוכים והבקפיירים תשמעו, זה פשוט משהו שמשדרג את חוויית הנהיגה. המכונית שהחלה לאחרונה להימחר בישראל כוללת כמובן את כל מערכות הבטיחות החדישות הקיימות כיום בשוק. מחיר הגרסה ההיברידית ברמת גימור לקשרי עומד על סך של 725,000 שקלים עבור גרסת ה-V8 עוצמתית הכוללת את חבילת הביצועים פוג'י סירקיט פרפורמנס, תצטרכו להיפרד מסכום של 795,000 שקלים. אם אנחנו צריכים לסכם את החוויה, חוויית הנהיגה ב-LC500, אני חושב שהיא חוויה מאוד מאוד חיובית. המכונית הזו פשוט נראית נפלא מבחוץ, היא נראית נפלא מבפנים, לנהוג בה מאוד כיף. אם הייתי צריך להמליץ על מנוע,
אני חושב מנוע V8 יעשה את העבודה יותר טוב מה-V6 ההיברידי. שתי יחידות ההנאה מצוינות, אבל ה-V8 נותן חוויה קצת יותר טובה. תיבת ההילוכים 10 מהירויות, עובדת בסדר גמור, גם בצריכת הדלק, הגענו לכאן בצריכת דלק של 10 קילומטרים לליטר, בנהיגה שפויה, בנהיגות הרבה יותר חזקות, גם 2.5 קילומטרים לליטר, גם זה ראינו על השעון, אבל זה באמת באלימות מאוד, מאוד חזקה. מבחינת גרנד טוריזמו, מבחינת היכולת של מכונית הזו לגמוע מרחקים ארוכים, אין לנו ספק שיודעת לעשות את זה טוב. מערכת המתלים משקחת היטב את המאמורות בכביש, למרות שמדובר בחישוקי 21 אינץ'. השקט במכונית בהחלט נהדר, זה עדיין לקסוס שקט ונעים פה, ומאוד כיף לנהל שיחה ולשמוע מוזיקה עם מערכת הסאונד היוקרתית והגדולה. הסימן שאלה הגדול הוא קהל הלקוחות. אני לא חושב שקהל הלקוחות המסורתי של לקסוס עדיין מסוגל להכיל את המפלצת הזאת, ולכן אולי בלקסוס מבקשים להכניס קהל לקוחות חדש ולפנות לקהלים שהיו הולכים באופן טבעי למרצדס, ל-BMW, לאאודי. בהחלט צריך לראות מי יהיה קהל היעד שלהם, ומה שבטוח שמי שיקנה את המכונית הזו יקבל בדיוק, אבל בדיוק מה שהוא רוצה. הרבה תשומת לב ולא מעט ביצועים.